פורום חוקרי הקיבוץ ותנועת העבודה. הנושא של המושב הוא תמורות בקיבוץ בעשורים האחרונים, והמושב הזה מאורגן על ידי המכון לחקר הקיבוץ באוניברסיטת חיפה, תוכלו לראות את זה גם לפי המשתתפים. אתם יודעים, כל הסיטואציה הזו שאנחנו על פורמט וירטואלי, זה אילוצי הזמן, אבל יחד עם זאת, אתם יודעים, אנחנו צריכים להוציא מתוק מאז, או כפי שדיבר אבי במושב הראשון, בבקשה? שניידר. שניידר, כן. היכולת להשתנות מלמדת על חוסן, אז העובדה שאנחנו מתאימים את עצמנו לתנאי הזמן ועושים את הכנס הזה בצורה מזומזמת, יש לזה גם יתרונות. אני מסתכלת כל הזמן על מספר המשתתפים, אנחנו עכשיו 64 משתתפים, אני בספק אם היינו מגיעים למספר כזה, אם היינו יושבים במקום פיזי ולא וירטואלי. על כל פנים, אנחנו מדברים על תמורות בקיבוץ בעשורים האחרונים, ובוודאי שאחת התמורות זה העובדה שביטלו את השנץ, כי שעה כזו לעשות כנס, מושב, בדיוק בשלפשטונד, איזה סיכון מסוים, אבל עובדה שיש לנו נוכחות, ואני רק רוצה להרגיע אתכם, שאני לא אנקוט לשם האיזון ולא אצטט עכשיו דברים מפיו של מאיר יערי, ואנחנו נוכל להתחיל במושב עצמו. יש לנו שלוש הרצאות, אבל שישה דוברים. את חלוקת העבודה הם יעשו ביניהם. אני אציג את הנושא ואת הדוברים, כל אחד בזמנו, בקיצור נמרץ, כדי לא לגזול מזמנן של ההרצאות. אנחנו נשמע את כל שלוש ההרצאות, ולאחר מכן נעבור לדיון. מה שאני מבקשת, שבצ'אט, מי שכותב בצ'אט, הערה זה הערה, אבל אם מישהו רוצה לבקש רשות דיבור, שיציין את זה במפורש בצ'אט, שהוא מבקש לדבר בחלק של הדיון, ובאופן הזה אני אוכל לנווט את החלק של הדיון עצמו. אוקיי. אז ההרצאה הראשונה, שכותרת שלה היא התנועה הקיבוצית בעשור החמישי למדינה, בין 1988 ל-1998, המציגים אותה הם שניים, דוקטור דורון נדיב, שהוא חבר קיבוץ משמר העמק, מחנך, חקלאי וחוקר במכון לחקר הקיבוץ, ועזרא דלומי, שהוא חבר קיבוץ ראש הנקרה, והוא עורך האתר של המכון לחקר תקשורת המזרח התיכון, ממרי, אם אני מבטאת את זה נכון. ובכן, דורון ועזרא, המסך לרשותכם 20 דקות, ואנחנו מצפים בחיליון אוזניים לשמוע את דבריכם. בבקשה. עכשיו שומעים אותי? כן. אוקיי. אז שלום לכל המשתתפים, ובאמת תודה לאביגיל ואלון, שביד רמה וזרוע נטויה מובילים את הכנס. עזרא ואני נדבר באמת על התנועה הקיבוצית בעשור החמישי למדינת ישראל. והמאמר הזה נכתב לספר העוסק בעשור החמישי למדינת ישראל, והוא יצא בסדרת ספרי דן. בעשור הזה, בין 1988 ל-1998, אז אנחנו יודעים שזה היה עשור מטלטל. בעשור הזה היה משבר חברתי וכלכלי חריף מאוד בתנועה הקיבוצית, עד כדי סכנה קיומית לחלק מהקיבוצים, וזה עשור שלראשונה פחתה אוכלוסיית הקיבוצים בעשור הזה. בעצם אנחנו זיהינו שלושה תהליכים אחרים, חיצוניים ופנימיים, שעיצבו את המשבר הזה, שהם היו קשורים אחד בשני. הראשון הם חובות הקיבוצים העצומים שנחשפו כחלק מהשלכות תוכנית הייצוב מיולי 1985, שאותם הגתה ממשלת האחדות הלאומית בראשות פרס ושמיר, ובעצם התוכנית הזאת חוללה מהפכה בכלכלה הישראלית והובילה חברות ומוסדות במשק הישראלי ובראשם המגזרים ההסתדרותיים וההתיישבותיים, אבל לא רק הם, למצוקה דומה לזו שהתרחשה בתנועה הקיבוצית.
הנושא השני הוא השבר הפנימי העמוק שהתחולל בתנועה הקיבוצית ובקיבוצים עקב החובות האלה, תחושת כישלון של הרעיון הקיבוצי, פעפעה אט אט מ-1985 ובמהלך העשור, ובעצם הדבר הזה הוביל לאובדן של גאוות היחידה בקיבוצים, כאשר הקיבוצים בעצם חלקם חדלי פיראון ומבקשים חילוץ מהממשלה ומהבנקים. המשבר הזה הוביל לגלי עזיבות, כאשר חלק מהאנשים המרכזיים בתנועה הקיבוצית עוזבים גם, ונותנים דוגמה אישית בכך לשאר החברים, ובנים, גם בנים צעירים עוזבים, ובנים אחרים שהיו בשנת חופש וכולו לא חוזרים לקיבוץ. על רקע זה, החל מ-1986, פחות או יותר, יהודה הראל וחבריו, אבל עוד אנשים בעלי יכולות הסתכרות גבוהה חלקם, דורשים להתחיל בתהליכי הפרטה, כאשר הטענה שלהם שבעצם תהליכי הפרטה יובילו להתייעלות כלכלית. הסוגיה השלישית היא התחלקות התנועה הקיבוצית לשני זרמים, לקיבוץ תמיד, לימים הזרם השיתופי והמטה השיתופי, שדגל חרף המשבר בהמשך שמירה על עקרונות הקיבוץ הקלאסי, שוויון בתקציבי הצריכה, שותפות וערבות הדדית מלאה, ובין קיבוץ עתיד לימים הקיבוץ המתחדש, שזה היה זרם חדש שקורם עור וגידים בעקבות המשבר, שחבריו ותומכיו מאמינים שצריך לאמץ את תהליכי ההפרטה, שכללו תשלום שכר עבודה דיפרנציאלי לחברים, ובמהלך אותו עשור הרעיון הזה התקדם. ובעצם המחלוקות בין שני הזרמים היו לעתים מרות, ומתנהלו גם בתוך הנהגות התנועות וגם בתוך הקיבוצים, נמשכו לאורך כל העשור וגם בעשור שאחריו. השינויים הללו בקיבוצים התחולו בשנים שבהם נמצא ישראל את המדיניות הנאו-ליברלית, וזו כללה הפרטות של שירותים ונכסי המדינה, צמצום מעורבותה של הממשלה במשק וחיזוק מעמדו של המגזר הפיננסי על חשבון זה היצרני. מבחינות רבות למדיניות זו היה חלק ניכר ביצירת חובות הקיבוצים והמשבר שחוללו, אך הקבלה של המדיניות הזאת היא על ידי מדינות המערב בהובלת ארצות הברית ובריטניה ובישראל, והיא מוצא בישראל, והצגתה כבשורה חדשה, יצרו לדעתנו שיטפון תודעתי שהייתה בקיבוצים רבים את הכף לטובת אימוץ כלליה. אני קצת ארחיב על נושא של הסדר הקיבוצים, שבעצם כפי שאמרתי, החובות נחשפו עקב תוכנית הייצוב משנת 85, והם חייבו הסדרים. ההסדרים האלה היו בין הממשלה, בנקים הנושים והקיבוצים. על פי המחקרים שאנחנו בדקנו, השילוב של גורמים על חלקם של הקיבוצים בחוב הזה וחלקם של הבנקים, זה השילוב של גורמים. מה שהיה בשליטת הקיבוצים, כ-23% הביאה להיווצרות חובות אלה, והם לדוגמה קליטת עלייה וקליטה של חברים חדשים, מימון הקמתם של קיבוצים חדשים וסיוע לקיבוצים במצוקה, השקעות מופרזות והעלאת רמת חיים לא מבוקרת, שמומנו בהלוואות מהבנקים. אבל צריך לומר שהחלק המרכזי של החוב, כ-77%, היה פרי התפתחויות במשק הישראלי והעולמי, שהיה קשור להרעת התנאים הכלכליים, ואלו כללו ריביות אסטרונומיות, ירידה ברווחיות החקלאות ובכמה מענפי התעשייה. לצורך הטיפול בחוב הוקם מטה להסדר חובות הקיבוצים, משותף לממשלה, לבנקים
ולהנהגות הקיבוצים, כאשר היו בעצם שני הסדרים, הראשון נחתם ב-89 והשני המשלים. כן? דורון. כן? רק סליחה שאני קוטע אותך ליתר ביטחון, אתה לא עובד עם מצגת, נכון? לא, לא. בסדר, לא, חשבתי שאתה מעביר ואתה חושב שה... לא, לא, עוד לא הגעתי לזה. לא, לא, אין בעיה, חשבתי שאתה כאילו מדפדף ואתה לא עשית... לא, לא, יש לי פה דפים, תודה. בוא תתקדם, זה זמן פציעות. אז כפי שאמרתי, היו בעצם שני הסדרי חובות, אחד ב-89 והמשלים ב-96, ובעצם ההסדר הראשון שנחתם ב-89, וחשוב להגיד שהיה עליו ויכוחים בתוך התנועה, האם לחתום עליו או לא, מכיוון שהיו כאלה שחשבו שבעצם מרבית החובות זה לא בגלל טעויות שלנו, אז למה שאנחנו נשלם? אבל בכל מקרה חתמו על ההסכם, זה היה בתקופה של אהרון ידלין, שהמזכיר התק"ם, ונחתם ההסכם בין הממשלה והבנקים ונציגי התנועות הקיבוצית. מי שחתמו על ההסכם זה התק"ם והקיבוץ הארצי. לקיבוץ הדתי לא נדרש הסדר מכיוון שקיבוציו לא נכנסו לחובות גדולים. בעצם ההסדר נועד לטפל בחובות שעמדו על כ-12 מיליארד ש"ח, והחשש היה שאם לא נחתום על ההסדר, אז בעצם החוב יאיים על עתידם של חלק מהקיבוצים ויוביל גם לקריסת הבנקים. בפועל בוצע ההסדר הזה בחלקו, ולכן היה צורך לחתום על הסדר נוסף, הסכם משלים, ההסדר המשלים שנחתם בשנת 1996. בדיונים על ההסדר ב-96 כבר עלה ביתר סט, שבעצם מרב החוב הוא לא באחריותנו, ולכן, והמקור שלו בריביות יתר, ריביות עתק, ובחישובים נצלניים של הבנקים. לצורך הבדיקה שלהם הוקם מטה ההתיישבות שבעצם גייס את צוות מומחים לטובת העניין בראשותו של פרופסור אוריאל פרוקצ'ה מאוניברסיטה העברית, שנתבקש לבדוק את הטענות בדבר חיובי היתר. הצוות דגם מספר קיבוצים ופרסם ב-17.3.96 את מסקנותיו, ואני מצטט קטע קצר: אם הבדיקה תארך כהלכתה, היא עשויה להניב תוצאות מפליגות העשויות להעמיד בסימן שאלה את מרב החוב ובעקיפין לאיים על איתנותה של המערכת הבנקאית. בעצם זה היה, וכתוצאה מהבדיקה של הוועדה בעצם הייתה דרישה להקים ועדת בדיקה שלא הוקמה, אבל בסופו של דבר המאבק הזה הניב מחיקה נוספת של החובות מצד הבנקים. ההסדר הזה נפרס עד שנת 2013, לפני 7 שנים, תחשבו, והיה קצת יותר נוח לקיבוצים, אך גם הוא לא הציע פתרון ממשי לפנסיה ולצמיחה של הקיבוצים, ולכן היו קיבוצים רבים שנדרשו להסכם שלישי ורביעי. תפיסת משבר חובות הקיבוצים ככשל כלכלי בלבד, איך שאנחנו רואים את זה, הביאה לעליית כוחם של אגפי הכלכלה בתנועות הקיבוציות, שם שלטה התפיסה הניאו-ליברלית. עליית כוחה של הנהגה הזו הובילה לתמיכה בתהליכי הפרטה בקיבוצים ולהיחלשות מעמדן של ההנהגות הפוליטיות והאידיאולוגיות. רק מעטים הבינו באופן ממשי את הזיקה בין גובה החוב וההסדרים שנדרשו בגינו לבין מטרותיה הרחבות של תוכנית הייצוב, ועם העבר מכלכלה סוציאל דמוקרטית לכלכלת שוק מופרטת, וכך גם לשנות את מאזני הכוחות בחברה הישראלית. זאת אומרת שצריך להבין שתוכנית הייצוב היה לה, היו לה מעבר לדברים הכלכליים, שגם לה היה אלטרנטיבות, ואני לא הזכרתי בגלל קוצר היריעה למשל את הרעיונות של אסתר אלכסנדר, אבל היה משהו הרבה יותר רחב, וניתן לומר שמה שקרה, שזה היה ביטוי של כשל תודעתי של התנועה הקיבוצית, שפירשה את המשבר ככישלון הדרך הקיבוצית
בהתעלם מחלקם של גורמים חיצוניים כבדי משקל ביצירתו. משמעותם של שערי ריבית דרקוניים כגורם המשנה את אופן חלוקת ההכנסות במשק ובעקבותם את יחסי הכוחות הפוליטיים בתוכו הייתה עזרה לרבים בתנועה הקיבוצית. אני סיימתי את החלק שלי ואני מעביר עכשיו את המקל לעזרא דלומי. דורון סכם כמעט את הכל. אני אתרכז באנקדוטות שמה שנקרא יומן, נעבור ליומן מה שנקרא. הערת הזרה, אני עיתונאי, אני לא חוקר קיבוץ, אף פעם לא הייתי, ולכן זה תהיה גם סוג של סקירה עיתונאית. לשינוי היו סוכני שינוי בתוך הקיבוצים, אבל להערכתי הוא היה מתרחש בדרך זו או אחרת בכל מקרה, מכיוון שבדרך כלל הקיבוץ מסתנכרן עם החברה הישראלית. דורון הסביר גם, כמובן, זה היה, היו הכלכלנים הקיבוציים, שגם כל בוגרי רופין, שבאו, תמיד היו באים לקיבוץ ואומרים, מה זה הדבר הזה? כאילו, אנחנו נעשה כלכלה אחרת בתוך הקיבוץ, והמשבר פשוט היווה תשתית מצוינת לנושא הזה. אני קורא לעשור הזה, עשור של חזרה בשאלה. זאת אומרת, שבו פוצח האטום של הקיבוץ, קרי, השכר השוויוני. ובניגוד לחזרות אחרות בשאלה, הוא נעשה גם בברכת רבנים. קרי, היו מזכירי תנועה שתמכו בזה, הייתה ועידת תנועה ב-1997 שנתנה הכשר לשכר דיפרנציאלי, מה שנקרא המעגלים, המעגל השיתופי והמעגל המתחדש קראו לו, הלא דיפרנציאלי. וזה היה, זה קרה גם בברכת מנהיגים תנועתיים. מעטים קלטו את הפוליטיקה של תוכנית הייצוב, שזה נועד לשנות את מבנה הכוח בחברה הקיבוצית. וזה גם עולה, הפרשנות של זה עולה גם מסקרי המכון לחקר הקיבוץ, זאת אומרת, תחושת הכישלון. ומשנה לשנה גדל בסקרים שלהם אחוז מבקשי השינוי. למשל, בסקר 93, רק 40% אמרו שהיו בוחרים מחדש בדרך הקיימת. כעבור שנה, כבר יותר משליש תמכו בשכר דיפרנציאלי. בעת ההיא, רק קיבוץ אחד היה בשכר דיפרנציאלי, זה היה עין זיוון, שהתחיל ב-1994. סיפור שלו הוא גם כן סיפור מעניין, כאילו זה היה בשולי תקופתו של מוקי צור כמזכ"ל, ואז התחילו לעשות ברורים, האם זה כן קיבוץ, להוציא אותו, לא להוציא אותו מהתנועה. נכנס אריק רייכמן, ובנאום הפתיחה שלו אמר, אני לא מבטיח להחזיר לאפסנאות את כל הקיבוצים שקיבלתי, כל קיבוץ יחיה על פי דרכו. ודרך אגב, מה שמעניין, באין זיוון תמכו אז האידיאולוגים, או מה שנשאר מהאידיאולוגים של הקיבוץ המאוחד, שלכאורה היו צריכים להיות מאוד קיבוצניקים, זה יעקב צור, דני רוזוליו, עדנה סולודר, ממש נלחמו על הישארותו של אין זיוון בתנועה, כאשר נידונה השאלה יישאר או לא. הרשם, דרך אגב, פסק אז שזה לא קיבוץ. כאשר הוא נתבקש לעשות את ה... המצב כמובן של הקיבוץ לא היה אז עורף ציבורי. ראשית, שלטון הליכוד, הבריכות, המיליונרים, כל האווירה הזאת שהייתה סביבו. ההסתדרות דולדלה מאוד מאוד, וגם מפלגת העבודה. אני זוכר קוריוז אחד ממרכז התנועה, שמעון פרס, שר האוצר, הוא היה בא לשכנע אותנו שזה ההסדר ואין בלתו. אני רואה את מוקי צור, הוא היה אז מזכיר התנועה, והוא מסביר לנו למה צריך, למה צריך, למה צריך, ואז ביטמן הזקן יושב בשורה הראשונה והוא אומר לו, לפחות ערבות מדינה לפנסיה תדאג לנו. אז פרס אומר לו, אין יותר ערבות מדינה. זאת אומרת, עורף ציבורי לא היה לנו. בהקשר זה, עלתה לי איזה מחשבה, תראו, שלושה אנשים נפטרו בשנים שלפני, הלכו לעולמם בשנים שלפני המשבר. זה יגאל אלון, מוסא חריף, ויעקב לוינסון, שהיה מין עורף כלכלי של התנועה הקיבוצית, כמנכ"ל בנק הפועלים וזה. ואני שואל את עצמי אם יכול להיות שסדר הכוחות הפוליטי היה, שאפשר את ההסדר הזה, היה משתנה לו הם היו בין החיים, בעיקר לוינסון ומוסא. וכמובן, כל זה בא על רקע חטא היוהרה שלנו, או
חטאים אחרים של משחקים בבורסה, בשוק האפור, שזה ממש יצר דעת קהל מאוד שלילית כלפי הקיבוצים. גם מבזבזים כספיים, גם מאמרים, ובאים עכשיו לבקש מהמדינה. האימורים בבורסה, זאת אומרת, הם עלו, היה להם אחוז שולי ביחס להסדר, אבל מבחינת תדמיתית, הם היו קטלניים כלפי התנועה הקיבוצית בעיני הציבור. עוד דבר שהקהה את פנינו בעיני הציבור, זה היה שהיוזמה להפוך את הקרקעות החקלאיות לנדלן יצאה דווקא מאיתנו ודווקא מקיבוצי המרכז. גליל ים, שפעים וכל החבורה הזאת, שכאשר זה גם יצר קרע בין המרכז לפריפריה, כי לפריפריה גם אם יהפכו את כל הקרקעות לנדלניות, זה לא יעשה שום דבר למנרה או לאדמית או... עזרא, יש לך עוד 2-3 דקות. וואלה. טוב. השפה מאוד השתנתה. התחילו להיכנס מונחים. מי יודע מה זה אובליגו? אני חשבתי שאובליגו זה מזכיר התנועה, אבל אובליגו זה מגבלת החוב. כל פעם שמישהו בא לבקש כסף, אני אומר לו אובליגו. פורטפוליו, מנכ״ל במקום מזכ״ל, עבודה במקום פרנסה, החבר הוא משאב אנושי. והיו דברים מגוחכים ממש, כל השיטות ניהול החדשות, פתאום המכון לייעוץ ארגוני, TQM, Total Quality Management, כל מיני מונחים אנגליים, MBO, Management by Object, JIT, Just in Time, ועוד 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 ועוד. הקיבוץ היחיד שחרג מהייעוץ הארגוני לעבר ייעוץ ערכי, פילוסופי, היה גן שמואל שעשה סדנה עם פרופסור אסא כשר, היחיד. כל היתר פנו לכיוון הארגון. כמובן, גם התנועה הבחינה, סימנה את הארגון כבעיה, כי בשנות ה-70 קם המכון לייעוץ ארגוני, וזה נהיה המקה של הקיבוצים ללמד אותם תורה. והתורה הייתה רק תורה ארגונית שרובה יובאה מארצות הברית. אני אגיד ככה, אם נשארו לי עוד 2 דקות, תראו, יש 3 אנשים, אני אמרתי שהשינוי היה מתבצע בכל מקרה, אבל יש 3 אנשים מרכזיים שהכשירו אותו ושמו עליו את הפלומבה, מה שנקרא. הראשון זה יהודה הראל. יהודה הראל הכין את התשתית הרעיונית במדור שלו מאחורי הסיבוב בעיתון קיבוץ, ובשני סמינרים שהוא עשה ביד הבנקין. הוא היה מנהל יד הבנקין, אבל הסמינרים היו נועד, כאילו יד הבנקין נועד לשייר את רעיון הקיבוץ, אבל הסמינרים היו ההפך. הראשון היה עם יחזקאל דרור, שהוא דיבר בעיקר על, אני שתת בשניהם, הראשון דיבר על מדיניות ציבורית וכו'. השני כבר היה על ניהול הפורטפוליו, תיק הנכסים של הקיבוץ, שהיה לגמרי סמינר עסקי, ואז הבנת לאן האוריינטציה. הסיסמה של יהודה הראל, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו לסביבה המשתנה. מה זה הסביבה המשתנה? סביבה קפיטליסטית. ואני ככה לא מופתע שהוא גמר היום בתור ליברטריאן. הוא היום ליברטריאן, יהודה. השני, שלא ברצונו, היה אייבי רון. אייבי רון היה קיבוצניק אדוק, שיתופי אדוק, אבל גם מבחינה כלכלית הוא ניסח את המצע של דש. עכשיו הוא כל כך האמין בקיבוץ, וכל כך חשב שהחזר החובות גם יחזיר אותנו לאיזה מסלול של מחויבות וכו' וכו', שהוא חשב שאפשר להטיל את הכל על הקיבוץ. איך אמר לי מקס ברוך, היורש שלו, הפוליטיקה שלו הייתה א-פוליטיות. הוא דיבר דורון על אסתר אלכסנדר, מורתי, היא הראתה לי התכתבות בינה לבין אייבי, היא כותבת לו, ריבית זה לא רק מחיר הלוואה, ריבית מחלקת את ההכנסות במשק, ואתם שופכים את הכסף שלכם לבנקים, הוא עונה לה, את כמו קאטו הזקן, רק ריבית יש לך בראש. ובאמת כאילו, הוא היה אינטלקטואל וחכם וזה, את הרקע הפוליטי של העניין, כמו רבים בתנועה, הוא לא הבין. אנחנו צריכים לחתור לסיום. אוקיי, אני אגיד ככה. אני אגיד משהו על קבוצי הזרם השיתופי, לאט לאט. לא, אני אסכם עכשיו, אני מצטערת. אז טוב, אני אסכם. אני אגמור. במקביל להפחתת הרעיון הקיבוצי, החלה להתפתח חלופה של קיבוצים עירוניים, שותפיים וקומונות בוגרים. תחילה בשדרות ובית שמש ובהמשך בכל רחבי הארץ. יותר משנראה שהם יחברו יום אחד לקיבוצים, נראה שהם יהיו החלופה שלהם. זהו. תודה רבה. יכול להיות שחלק מהדברים שרציתם לדבר עליהם, תוכלו להתייחס אליהם
בשאלות, אבל בשלב הזה אני צריכה להיות הוגנת כלפי כל הדוברים. אנחנו עוברים להרצאה השנייה, שהנושא שלה הוא השינויים בעמדות החברים כלפי קליטה בקיבוץ מ-1990 עד 2020. ההרצאה הזו היא פרי עבודתן של מיכל פלגי ואליית אורחן. פרופסור מיכל פלגי היא סוציולוגית ארגונית, עמדה בראש המכון לחקר הקיבוץ והרעיון השיתופי באוניברסיטת חיפה בשנים מ-2012 עד 2018. אם אני אמנה את כל תפקידיה ומעלליה, לא יישאר זמן להרצאה, אז אני אסכם רק ואציין שתחומי ההתמחות שלהם, קיבוץ, דמוקרטיה ארגונית, מגדר וקהילה. ואליית אורחן היא חברת קיבוץ עין החורש, וחוקרת בכירה במכון לחקר הקיבוץ באוניברסיטת חיפה, עוסקת בעריכה ובניתוח של סקרי דעת הקהל בתנועה הקיבוצית בנושאים דמוגרפיים וגמלאיים. אז המיקרופון והמצלמה והמסך לרשותכן, מיכל ואליית. בבקשה. תודה רבה. אני כבר מתחילה, אני רוצה מנסה כאן, הנה. אז מה שאני רוצה לספר, שמה שאנחנו הולכות פה להציג, זה בעצם נתונים שאנחנו אספנו לאורך השנים. הסקר דעת קהל התחיל להתבצע כבר ב-1989, אז עשיתי אותו עם שאול שריר, ואליית החליפה את שאול ב-2002. אנחנו נציג פה נתונים מהסקר. עכשיו, אני כבר אומרת לכולם, לכל מי שמתעניין, שאני לא אציג לא השוואות בין גילאים ולא השוואות בין שיתופי ללא שיתופי וכן הלאה. כל הסקרים נמצאים באתר לחקר, של המכון לחקר הקיבוץ, הכתובת ישנה פה למטה, אפשר להיכנס, אפשר להוריד אותם, אפשר להסתכל בהם, מי שמתעניין. ועכשיו אני אעבור, אני מדברת מעט, אני לא מדברת הרבה, אז לא לדאוג אביבה. אני מתחילה, הנושאים שיהיו במצגת הזאת, זה בהתחלה יהיו שלושה שקפים של נוסטלגיה, ששם אנחנו אני אראה משהו מהמאה הקודמת, ואחרי זה יהיו שקפים מהמאה הנוכחית שיראו את ההתפתחות של הגישה כלפי קליטת בנים, קליטת אנשים בתנועה הקיבוצית, ובסוף כמה מסקנות שהן מסקנות שלנו, אבל כמובן שמסקנות אפשר להתווכח עליהן, וכל אחד יכול להסתכל עליהן כמו שהוא רוצה. אני אתחיל בהתחלה עם שקפי הנוסטלגיה, שלושה שקפים שאני רוצה להראות לכם. השקף הראשון זה אחוז האנשים שסבורים שמסלולי הצעירים בתחום הלימודים הגדילו את סיכויי החזרה לקיבוץ. ואם אנחנו מסתכלים, אז אנחנו רואים שבשנת 2094, כשני שליש בקיבוץ הארצי ומחצית בתקם, ותראו, זה השנים של התקם, אחר כך אני אראה רק את התנועה הקיבוצית המאוחדת, אבל עכשיו אני, של התקצה, אבל עכשיו אני מראה את זה. אז מה שאנחנו רואים, שזה בעצם יש ירידה לאורך השנים, וב-2001 רק שליש בקיבוץ הארצי, ובערך רבע בתקם, חשבו שהמסלולי הצעירים בתחום הלימודים יעזרו לחזרה של בני הקיבוץ לקיבוץ. עכשיו, חשבו שעל ידי, זאת הייתה התקופה שהרבה מאוד דיברו על הנושא של המימוש העצמי, שעל ידי זה שכל זמן כיוונו את בני הקיבוץ לאן ללכת, הם לא אפשרו להם ללכת, לממש את עצמם. ופה הייתה התקופה שהמימוש העצמי פרח באידיאולוגיה, אפילו בשיח הקיבוצי, ואנחנו רואים את זה ש... זה באמת, הם חשבו באמת ב-94 שזה מאוד מאוד יעזור, ואחרי זה ההתלהבות ירדה. הדבר השני שאני מסתכלת משנת 1998, עדיין של שתי התנועות, זה מה חשבו על ההשקעה, מה החברים חשבו על ההשקעה במסלולי הצעירים. מה שאנחנו רואים, שבתקם 40% ובקיבוץ הארצי 55%, סבורים שהקיבוץ שלהם משקיע מעל יכולתו במסלולי הצעירים. זאת אומרת שהביקורת שהייתה כאילו שהוא לא משקיע מספיק, הוא לא עושה את כל המאמצים, ואתם תראו את זה עכשיו עוד מעט בשקפים הבאים, הייתה יותר פחותה, אם כי גם מחצית אפשר להגיד שחשבו שאולי לא עושה את, משקיע את כל מעבר ליכולתו.
הדבר השני שפה ראינו, זה שמעל מחצית האנשים, שני שליש בקיבוץ הארצי, סבורים שמסלולי הצעירים, אבל כדאיים מאוד כלכלית. למה הם כדאיים כלכלית? זה הפרשנות שלי. מכיוון שאנשים ימצאו מקום עבודה, הם ילמדו, הם יישארו בקיבוץ, בגלל שתהיה להם מחויבות לקיבוץ, אחרי שהקיבוץ שילם את הכספים עבור הלימודים שלהם. השקף השלישי בנוסטלגיה, זה עוסק באמירה שהגורם, שאלנו אותה מהו הגורם המשמעותי ביותר שיביא את ילידי הקיבוץ לחזור או להצטרף אל הקיבוץ. ומה שאנחנו רואים, וזה מעניין, זה 1998, שבשתי התנועות גורם המרכזי זה הרגשת הבית, אחרי זה המשפחה או החברים, זאת אומרת, הון החברתי, ובמקום השלישי, מה עומד? ציפייה לחלוקת נכסי הקיבוץ בעתיד. זה כבר ב-98 קיימת את הציפייה הזאת. תחושת ההזדהות והמחויבות לקיבוץ וקיום ערכים הם ברמות של הרביעית והחמישית, קיום ערכים, תשימו לב, 6% בתקם ו10% בקיבוץ הארצי, זה מבין חברי הקיבוץ חושבים ככה, לא מבין אנשים שעזבו את הקיבוץ, אלא מבין חברי הקיבוץ, זה מה שהם חושבים שיביא את הצעירים להצטרף אליהם. ועכשיו אני עוברת כרגע לשקפים של מצב הקיבוץ בתנועה הקיבוצית בתקץ כבר. מה שאני כאן, זה המצב של הקיבוץ מבחינת קליטת הצעירים, עוד פעם לאורך השנים. תסתכלו בהתחלה על העמודה הכחולה. מה שאנחנו רואים בעמודה הכחולה זה שב-2002 כ-60% סברו שהמצב הקיבוץ הוא לא טורף, וזה יורד, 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 2020, רק פחות מ-20% ספורים כך. ואם אנחנו מסתכלים על העמודה השלישית, שמצב הקיבוץ הוא טוב, שימו לב, 2002, רק 18% אומרים שמצב הקיבוץ הוא טוב מבחינת הקליטת הבנים לחברות. לעומת זאת, ב-2020 זה עולה, כבר 55%. אז למרות שב-98 אמרו שהקיבוץ משקיע מעבר ליכולתו, עדיין מצב הקיבוץ בקליטת בני הקיבוץ נתפס כלא טוב בתקופות האלה. ורק בשנות ה-2020 אנחנו רואים שהוא נתפס כיותר טוב. אני ממשיכה הלאה. השקף הבא מראה האם הקיבוץ עושה באמת את כל המאמצים על מנת לקלוט את בני ובנות הקיבוץ. ושוב אנחנו רואים שבהתחלה לא נכון. 50% אומרים ב-2004 הקיבוץ לא עושה את כל המאמצים לקלוט את בני הקיבוץ. 2004 הייתה אז ההתפתחות, רק אם אנחנו נסתכל כבר עוד פעם על ההיבטים ההיסטוריים של הרחבות, של אנשים שבאו מבחוץ לקיבוץ בכל מיני צורות, אבל עדיין אנחנו, אוקיי, אני רואה שמישהו מזיז אותי ימינה, אבל זה אתם לא רואים את זה, זה רק אני רואה את זה. וזה יורד, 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 וב-2020 כבר רק 20% סבורים שהקיבוץ לא עושה את כל המאמצים לקליטת בני ובנות הקיבוץ. ואותו במקביל, אנחנו רואים עלייה. אם אנחנו מסתכלים על העלייה שהוא כן עושה את כל המאמצים, אז זה עולה מ-25 ב-2004, עד ואנחנו מגיעים ב-2020 ל-51% שסבורים שהקיבוץ עושה את כל המאמצים על מנת לקלוט את בני ובנות הקיבוץ. אז מה שאתם רואים, שבתפיסת המשיבים שהם חברי הקיבוץ, שהם אנשים שגרים בקיבוץ, יש היום תפיסה שבעצם לפחות של 50% שהקיבוץ עושה את כל המאמצים בשביל לקלוט את בני הקיבוץ. אני אומרת שזה נהדר, אבל אף פעם לא צריך לזלזל ב-20% של אלה שסבורים שהוא לא עושה, וצריך לחשוב, אני חושבת, על מה אפשר לשפר ולשנות. מעמד הנקלטים. מהו מעמד הנקלטים בתוך הקיבוץ? אז אם אני מסתכלת על הנושא של מעמד הנקלטים,
אז הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם זה סוגי הקליטה הרצויה של אנשים חדשים בקיבוץ. ואני מתחילה איפה שאתם רואים את המספרים, הכתום, הבורדו, שיש פה 21%, וב-21% זה ב-2003 שומרים רק לחברות, עולה, עד 67% שסבורים ב-2020 שצריך לקלוט רק לחברות. זה כולל גם לחברות בעצמאות כלכלית. אני כבר אומרת, כי הוספנו את השאלה הזו בשנת 2018. אז זה כולל גם את אלה שאומרים רק בעצמאות כלכלית. מה שאנחנו רואים, שגם לחברות וגם לתושבות, אנחנו רואים שזה בעיית 45% בשנת 2003, עולה ואחר כך יורד עד 24%. אני מוכרחה להגיד בנושא הזה, וזה גם יהיה בשקף הבא, שאני ראיתי כשעשיתי מחקרים בקיבוצים ספציפיים, מה שנקרא case studies, שהרבה פעמים בנושא הזה יש חילוקי דעות בין הורים לבנים או בנות שרוצים לבוא לקיבוץ ולא רוצים להיות חברים מלאים, לבין הורים או לבנים או בנות שחיים בקיבוץ כבר בתור חברים מלאים, או שבניהם בכלל לא רוצים לבוא לקיבוץ. אז כאן יש גם בין הוותיקים איזה שהם חילוקי דעות, אבל זה לא בא כאן לביטוי, אני לא יכולה להראות את זה, גם אין לי את כל הנתונים לזה. הדבר הבא, השקף הבא, מראה את הקליטה, את החיוב או השלילה של הקליטה לחברות בעצמאות כלכלית של בני קיבוץ. אז שוב, אם אנחנו מסתכלים על הצד בעצם הכחול, על העמודה הכחולה, אנחנו רואים שב-2011 בערך 25% סברו שללו את הקליטה של בני קיבוץ בעצמאות. לפי העמודה. מה? לפי העמודה זה 15%, לא 25%. סליחה. את פשוט התמונה שלך מסתירה לי את המספרים, אבל זה בסדר. לא, זה לא עוזר, את צריכה להזיז אותך, אבל זה בסדר. תראו, אני לא אמרתי לכם בהתחלה, אבל לדעתי, אחד הפלוסים של הזום, זה מצד אחד שאפשר להסתלק ואף אחד לא יודע שהסתלקתי אם אני לא עוזבת אותו, ומצד שני, אנחנו חושבים שיש המון אנשים שרואים אותנו, ומצד שלישי, אנחנו רואים את הבעות פנים של אנשים הרבה יותר מאשר אנחנו רואים אותם בדרך כלל, כשאנחנו יושבים אולם באולמות הגדולים, אבל זה לא שייך לנושא הזה, ואני חוזרת חזרה. נושא להרצאה בכנס הבא. מה? כן. אז הקליטה לחברות, עכשיו התומכים בעצמאות כלכלית, כמובן יורד מ-72%, זה יורד ל-52% אחוז התומכים של קליטת בני קיבוץ בעצמאות כלכלית. אתם שוב רואים שיש את המגמה של הרצון של איחוד הסטטוסים, שיהיו סטטוסים אחידים בתוך הקיבוץ, ולא יהיו אנשים עם חובות וזכויות שונות בתוך הקיבוץ. השקף הבא שואל האם בעצם, שאלנו את המשיבים, את בני, חברי קיבוץ, האם קליטה לחברות של בני קיבוץ בעצמאות כלכלית תזיק או תועיל להמשך קיומו של הקיבוץ. שימו לב, ב-2009, 70% חשבו שזה יועיל להמשך קיומו של הקיבוץ, אם אנחנו נקלוט אותם בעצמאות כלכלית. אבל, עוד פעם, התמונה יורדת, 2020, סבורים כך רק כ-45%. זאת אומרת, זה יורד בדי הרבה, ובמקביל, עולה אחוז אלה שסבורים שזה יזיק להמשך קיומו של הקיבוץ. מ-15% זה עולה ל-35%. כך שאתם רואים שבעצם גם התפיסה, בכל התמונות, כל התמונות הן מתאימות אחת לשנייה, מתקפות אחת את השנייה,
בזה שאומרים שרוצים סטטוסים אחידים עם זכויות וחובות זהים לכל מי שגר בקיבוץ. השקף הבא עסק בשאלות ששאלנו אותן רק בכמה שנים, בשלושה הסקרים האחרונים, ואני מוכרחה להגיד שאת השאלה הזאת הציעה לי ראשת המחלקה לחברה בתנועה הקיבוצית, והיא אמרה, והשאלה אמרה, מה אתם חושבים על מתן סובסידיה לבני ובנות קיבוץ, כדי שמבחינה כלכלית זה יקל עליהם לבנות בית, יקל עליהם להיכנס לקיבוץ. ומה שאנחנו רואים שאין שינוי, לאורך מ-2016 עד 2020, מחצית מהמשיבים סבורים שצריך לעזור לבני קיבוץ שרוצים לבוא ולהתקבל, להיקלט בקיבוץ. חברים, ואני חושבת שזה אחד הדברים המעניינים. יחד עם זאת, עוד פעם, יש כאלה שוללים ששוללים, לא עשינו את הניתוח לראות מי הם אלה ששוללים, אבל אם זה כאלה שאין להם בני קיבוץ, בנים בקיבוץ רוצים לחזור, האם זה צעירים, האם זה, אנחנו לא יודעים. אבל אני אומרת, יש כמעט שליש שהיה בהתחלה, עכשיו זה רבע שאומרים שהם... שהם שוללים את המתן סובסידיה לבני קיבוץ שרוצים לחזור. עכשיו, אנחנו שאלנו מהם אתגרי הקיבוץ בחמש השנים האחרונות, ואנחנו מביאים כאן את הנתונים לגבי האתגרים שהוזכרו בסקר, לגבי הקליטה, וזה רק מסקר 2020, זה לא מאיזשהו סקר אחר, זה לא הסקרים הקודמים, כי לא שאלנו את זה בסקרים האחרונים. אז האתגרים הם די ברורים. להעלות את מספר החברים, יש קיבוצים שרוצים בהחלט מזכירים, דרך אגב, זה לא באחוזים או משהו כזה, זה דברים שאנשים כתבו באופן חופשי, של אתרים, זה לא עם אחוזים, אז להעלות מספר החברים. הדבר השני, זה לקלוט חברים בעצמאות כלכלית ומהרחבה לחברות, עוד פעם, איחוד הסטטוסים שמדברים עליו כל הזמן. הדבר השלישי, זה קליטה של עוד חברים, אבל רק בחברות, מלאה, והדבר האחרון זה להתאים פתרונות דיור זולים לקליטת בנים. כנראה שזה באמת אחד הדברים שהרבה פעמים עומד בפני אלה שרוצים לבוא לקיבוץ, אבל אין לי נתונים ממשיים על הנושא הזה. בשקף הבא, יש לי עכשיו עוד שלושה שקפים, אז בשקף הבא אנחנו נדבר על מה הראינו עד עכשיו, סיכום הקליטה לקיבוץ בין 2003 ל-2020. אז חלה עלייה הדרגתית לאורך השנים, באחוז אלה שסבורים שקיבוצם עושה את כל המאמצים לקליטה בני עמדות הקיבוץ. יחד עם, ובמקביל יש ירידה בשנים האחרונות, בשיעור אלה שסבורים שקליטה לחברות בעצמאות כלכלית, תועיל להמשך קיומו של הקיבוץ. שיעור התומכים בקליטה לחברות עולה ולתושבות יורד, שזה גם כן עוד פעם הנושא של איחוד הסטטוסים, וכמחצית המשיבים תומכים במתן סובסידיה לבני קיבוץ, הנקלטים לחברות מלאה, והעמדה הזאת לא משתנה. ועוד איזשהו נתון קטן, מסלולי הלימודים לצעירים לא הגדילו את הקליטה, אז אני ראיתי בהתחלה מהמאה הקודמת, את הקליטה בקיבוץ בסוף המאה הקודמת. עכשיו אני רוצה לעבור ולהתייחס בשני שקפים לגורמים שדוחפים מהקיבוץ, מה שנקרא push factors בתיאוריה של ההגירה, ו-pull factors, ומה מושך לקיבוץ. אני לא מדברת מה דוחף מהעיר ומושך בעיר, אלא רק מה דוחף מהקיבוץ ומה מושך מהקיבוץ. אז כרגע, מה דוחף אנשים? מהקיבוץ החוצה, תחילת המאה, וזה כמובן הדעה שלנו מתוך המחקרים ומתוך ההיכרות, וכמובן שאתם יכולים להוסיף עוד ועוד עוד דברים. כי שום תופעה חברתית לא קורית על ידי דבר אחד. זה מצרור של דברים שגורמים לתהליכים חברתיים. אז המשבר הכלכלי בקיבוץ זה דבר אחד שדחף את נשים החוצה, וכתוצאה מכך גם חוסר ביטחון בעתיד, מה יהיה, איך יהיה עם הקיבוץ, מה יקרה עם הקיבוץ. מגבלות בהתפתחות האישית, המימוש עצמי, שבמאה הקודמת, אנשים
לא ראו שהם יכולים לממש את עצמם עד כמה שהם יכולים. רפיון אידיאולוגי, האידיאולוגיה פחתה, ואנחנו ראינו את זה בשקפים וגם בנתונים שלנו, שזה לא היה אחד הדברים החשובים שאנשים חשבו שבגללם באים לקיבוץ. עזיבת צעירים והזדקנות האוכלוסייה, כשהצעירים ראו שרוב הצעירים עוזבים והם נשארים יחידים בין הזקנים, אני שייכת אליהם, אז זה בסדר, מותר לי להגיד, אז עזיבת הצעירים והזדקנות האוכלוסייה, שינויים במעמדו של הקיבוץ בחברה הישראלית, אנחנו כבר לא אליטה, אנחנו כבר משהו שהוא לא כל כך חשוב לחברה הישראלית, לפחות בפוליטיקה החיצונית, וכמובן השינויים בחברה הישראלית כולה שהפכה לחברה ניאו-ליברלית, הקיבוץ הוא קיבוץ עם מערכת פתוחה, הוא אף פעם לא היה מערכת ממש סגורה, ואנשים ראו מה שקורה בחוץ, יכלו כמובן לפעול לזה. מה גרם, מה היה הפול פקטורס של הקיבוץ, מה משך אנשים לתוך הקיבוץ וחזרה, בית, משפחה וקהילה, הם אמרו את זה בעצמם, הקלות בכניסה לקיבוץ לאחר שנפתחו אופציות נוספות, כמו תושבות, כמו חברות בעצמאות כלכלית וכן הלאה, כשהיה הסתגלות מחוץ לקיבוץ, לא צריך לשכוח שגם הסתגל מחוץ לקיבוץ לא היה קל, ובקיבוץ היה להם תמיד מובטח הבית חם והחממה שעוטפת אותם, איכות החיים בקיבוץ, הסביבה, הסביבה הגיאוגרפית, הסביבה החברתית, החינוך שנתפס כחינוך טוב, אני תמיד זוכרת את האלון בבית שען שפרסם שיש, הוא פותח גן קיבוצי, תבואו לגן שלנו בבית שען וכן הלאה, עלות החיים בקיבוץ, שיש כאלה שאומרים שהיא יותר יקרה, אבל חברים היא קצת פחות יקרה, כי יש כל מיני דברים שבכל זאת ניתנים ונעזרים בהם. והתחדשות הקיבוץ, הקיבוץ השתנה והתחדש, ואנשים הרגישו שיש להם פה מקום יותר נוח וטוב לחיות. אז אם אני מסכמת את כל מה שאמרתי עד עכשיו, ואת רואה אבי ואמרתי לך שאני מקצרת, אז הקיבוץ לומד מניסיונו, בוחן ומיישם תוך כדי תנועה, כיצד להנהל בנושא הקליטה. עכשיו, יכול להיות שאת רוצה להוסיף איזה כמה מילים, אז אם תתני לה, אולי תרצה להוסיף. אז אולי זה יהיה בחלק של השאלות, כי אנחנו מבחינתנו, הזמן של ההרצאה הזו הסתיים, אני מבטיחה שנגיע לשאלות, אין שום בעיה. שנה שתדבר. אני מתנצלת, אנחנו מוכרחים לפעול לפי כללי המשחק. טוב, כמו שאומרים, כנראה שההספד על הקיבוץ היה מוקדם מדי, וכמו שאנחנו רואים, התהליכים של ההתחדשות הולכים ומשתכללים, והדברים בהחלט מעניינים. אנחנו עוברים עכשיו להרצאה השלישית במושב הזה, שהנושא שלה הוא הקיבוצים השיתופיים בין 2003 ל-2020. אני חושבת ש... דורון ועזרה קצת רמזו על זה, במיוחד עזרה, עכשיו זה, זאת ההרצאה שמתייחסת לנושא של הקיבוצים השיתופיים. המרצים הם חנה גולדנברג, שהיא חברת קיבוץ לאבות הבשן, חוקרת במכון לחקר הקיבוץ והרעיון השיתופי, ואחראית על המאגר הביבליוגרפי, הכוללת רשימת כל הפרסומים המדעיים על הקיבוץ. והשותף השני, שהוא כנראה זה שיציג את ההרצאה, דוקטור שלמה גץ, חבר קיבוץ גדות, שהוא ראש המכון לחקר הקיבוץ והרעיון השיתופי, חוקר את השתנות הקיבוצים בעשורים האחרונים. בבקשה, שלמה וחנה, הבמה שלכם. טוב, תודה רבה. שומעים אותי? קצת בהדהוד. כן. ההרצאה שלנו עוסקת בקיבוצים השיתופיים, ובעיקר בדרך שבה קיבוצים שיתופיים הופכים להיות קיבוצים מתחדשים. כי רובה ככולה, חוץ ממקרה אחד, מסתמכת על נתונים קשים, נתונים מצרפיים קשים, כמו גודל קיבוץ, מצב כלכלי, כמות ההפרטות השונות שקיבוץ עושה וכו', ולא עוסקת בנושא של עמדות של החברים, של דעות של החברים, של הוויכוחים בתוכם על השינוי, של השנים שבהם לוקח לעשות את השינוי, וכל מיני המשתנים הרכים, שעד עכשיו רובנו עסקנו בהם בארצות הקודמות, ואנחנו הולכים למסלול אחר, שמיכל התחילה אותו יותר מסלול סטטיסטי. ובכן,
בואו נראה ראשית כל מה תמונת המצב לאורך השנים של הקיבוצים השיתופיים והקיבוצים המתחדשים. תשימו לב בשקף הזה שמסתיים בשנת 2019, בשנת 1996 כמעט וכל הקיבוצים היו שיתופיים, המושג קיבוץ שיתופי כמעט ולא היה קיים, היה קיבוץ. והתחילו להיווצר שני דגמים שונים, שכיום לאחד מהם אנחנו קוראים קיבוץ מתחדש, אז קראו לו קיבוץ דיפרנציאלי, ועוד סוג חדש של קיבוץ שנוצר באותה תקופה במקביל, הקיבוץ המשולב. הקיבוץ המשולב היה רעיון לנסות לתפוס את הטוב שבכל העולמות, כלומר, לשלם לחברים ממעבר לתקציב, או בנוסף לתקציב, גם 20% בערך, יש קיבוצים שנתנו 19.6% מהשכר המחושב שלהם, בנוסף לתקציב השוויוני הרגיל, שיהיה כמובן יותר נמוך, ובנוסף להתחשבות בוותק. כשהמגו את השיטה הזאת, מורם גולן היו בין הראשונים שעשו את זה, חשבו שזה יפתור את הבעיות של המוטיבציה לעבודה, של הלחץ להפרטות וכו', כי החבר יקבל איזשהו שכר, חלקי קטן על עבודתו, שלא יגרום לפערים גדולים בקיבוץ. אני רוצה רגע שנתמקד בקיבוצים האלה, מה קרה להם, בגלל שזה עולם שכבר לא קיים. תשימו לב שעד שנת 2000, המספר הקיבוצים האלה הולך ועולה ומגיע לסיום בשנת 2000, היו 38 קיבוצים שנהגו בשיטה הזאת, ועד שנת 2000 לא היה ברור לנו החוקרים האם הקיבוץ הולך לכיוון של הקיבוץ הדיפרנציאלי, שם נקרא מתחדש, או לכיוון הקיבוץ המשולב. כי העלייה שלהם במשך 5 שנים הייתה זהה, מספר הקיבוצים שאימצו את המודל הזה. משנת 2000 אנחנו רואים צניחה של הקיבוצים המשולבים, ולמעשה משנת 2018 הוא כבר לא קיים. זאת אומרת, זה היה בעצם, היום אנחנו יכולים לדעת, עוד מדבר כמה שנים, שזה היה בעצם מין מודל מעבר שהקל על מספר קיבוצים לעבור מקיבוץ שיתופי לקיבוץ מתחדש. בסך הכל, במשך כל שנות קיומו של המודל הזה, 80 קיבוצים הנהיגו אותו, חלקם לשנה, חלקם לשנתיים, חלקם כמו מפלסים לתקופה של יותר מ10 שנים. אבל כיום המודל הזה לא קיים. הרעיון הזה של להיות בחצי הריון כנראה לא הצליח. עכשיו תשימו לב מה קורה אליי קיבוץ המתחדש, שהיום קוראים לו מתחדש, הוא הולך ועולה עד כדי כך שבשנת 2002, כשהוא כבר 100 קיבוצים כאלה, הם קימים את ועדת הסיווג, כי רואים שיש פה תופעה שהולכת וגדלה. בשנת 2003 יש שוויון בין מספר הקיבוצים המתחדשים לבין מספר הקיבוצים השיתופיים, ומאז, ותראו את הירידה התלולה שממשיכה בערך עד שנת 2010, ומאז יש... ואז היו לנו, נותרו לנו 62 קיבוצים שיתופיים, ומאז, עד לפני שנתיים שלוש, הייתה עצירה או ירידה מאוד קטנה בקיבוצים השיתופיים שהפכו להיות מתחדשים. כיום יש איזושהי התגברות במעבר, קטנה מאוד. בשנת 2019, מדדנו, ספרנו 41 קיבוצים שיתופיים, למעשה היום יש אחד פחות, כי ב-2019, בדצמבר, כשאספנו את הנתונים, קיבוץ אחד הודיע לנו שהוא כבר החליטו להיות קיבוץ מתחדש ועוברים בינואר 2020. אז למעשה כיום נותרו לנו 40 קיבוצים שיתופיים. והקיבוץ המתחדש הוא הקיבוץ הדומיננטי כיום. עכשיו, מה מאפיין את הקיבוצים, את הקיבוצים המשתנים? איזה סוג של קיבוצים הופכים להיות מקיבוץ שיתופי לקיבוץ מתחדש? הגישה המקובלת ברחוב הקיבוצי שהקיבוצים החזקים ובעיקר הכלכלית או הגדולים יכולים להרשות לעצמם להישאר שיתופיים והקיבוצים החלשים חייבים להשתנות. זו דעה מקובלת שומעים אותה הרבה בחצר. בשנות ה-20 וה-30 של המאה שעברה טענו טענה הפוכה. הקיבוצים יהיו שיתופיים כל עוד הם עניים. אם הם יתעשרו יתחילו ויכוחים על חלוקת העושר. זאת אומרת, אנחנו מתאימים את התפיסות העממיות שלנו למצב שאנחנו רואים בשטח. כשהקיבוצים היו עניים, אמרו, לא חוכמה שאתם קיבוצים, אתם עניים. כאשר הם עשירים, אומרים, לא חוכמה שאתם שיתופיים, אתם עשירים. עכשיו נעבור קצת לתיאוריות ארגוניות. בתיאוריות ארגוניות יש שתי גישות למי משתנה ומי לא משתנה בשדה ארגוני מסוים. קיבוץ מבחינה זאת הוא שדה ארגוני, מתייחסים לקיבוץ כארגון לצורך העניין.
את הפגישה האחת טוענת, בשדה ארגוני נמצא במשבר, הראשונים לאמת שינויים יהיו הארגונים הקטנים או החדשים, שרמת המשרות בהם נמוכה, וקל להם יותר לבצע שינויים. למשל, ומביאים כדוגמה, זה כמו סירה קטנה שמאוד קל לה לשנות את הנתיב שלה במים, לעומת ספינה ענקית, שאם צריכה לעשות שינוי, זה סיפור שונות עד שהיא משתנה. ולכן, קיבוצים הקטנים והחדשים יותר יחסית, שעדיין לא התמסדו לגמרי, הם יאמצו יותר מרשים, יותר קל להם להעמיד שינויים. הגישה ההפוכה אומרת שהארגונים הגדולים והחזקים והממוסדים, יהיה להם יותר קל לעשות שינויים, כי הם לא מסכנים הרבה. הם עושים שינויים, אבל יש להם הרבה מאוד עורף, יש להם הרבה מאוד כוח, יש להם הרבה מאוד ניסיון, ואם טעו במה שעשו, אז יכולים לתקן. הקיבוצים הקטנים והחלשים עושים שינוי מהותי, ולא הצליחו, הם קורסים. ולכן הקיבוצים הגדולים הם אלה שיעשו ראשונים את השינוי. זאת אומרת, התיאוריות הארגוניות מציגות לנו גם כן שתי אפשרויות הפוכות. אז בואו נבנה מה קורה באמת, מה קורה או מה קרה בשטח משנת 2003, להזכירכם, שנת 2003 יש שוויון במספר הקיבוצים המשתנים החדשים והשיתופיים, ובשנת 2020. מספר החברים. בשנת 2003, הקיבוצים המתחדשים דאז, בממוצע 171 חברים בקיבוץ. זה ממוצע, יש שם קיבוצים עם 30, 40, 50 חברים, ויש שם גם קיבוצים גדולים. אבל בקיבוצים השיתופיים, מספר החברים הוא 222, הממוצע. זאת אומרת, אכן, הקיבוצים הקטנים הם אלה שמזדרזים יותר להשתנות מהקיבוצים השיתופיים. מה קורה ב-2020? תשימו לב, מספר החברים באופן כללי עלה, אנחנו פה מדברים על חברים, ולא על תושבים. מספר החברים עלה בשני הקיבוצים, אבל עדיין היתרון הוא של הקיבוץ השיתופי. הקיבוצים השיתופיים בממוצע גדולים יותר מאשר הקיבוצים המתחדשים, ואכן רוב, לא כל, אבל רוב הקיבוצים שיש בהם 500 חברים ומעלה, ואין הרבה כאלה הם קיבוצים שיתופיים. שוב, לא כולם, אבל רובם, אבל גם בקיבוצים השיתופיים יש קיבוצים של 70 ו-100 ו-120 חברים, לא כולם גדולים. בואו נבדוק את המצב הכלכלי. בשנת 2003, פה הנתונים הם הנתונים של התנועה, תשימו לב לשמות שנתנו ב-2003 לדירוג, זה דירוג של חמש דרגות, משבר פעיל, משבר כבוש, טעון שיפור, תקין וטוב. אז עזבו את הכינויים, מה שחשוב זה המספרים פה זה באחוזים. משבר פעיל היה ב-19% מהקיבוצים השיתופיים, שכבר היו שיתופיים ב-2003, ובאלה שהיו שיתופיים ב-2003 היו רק 4 במשבר פעיל. בצד השני, בקיבוצים שבמצב טוב, 11% היו שיתופים ו-4% מתחדשים. זאת אומרת, ברור לנו פה שבממוצע הקיבוצים באמת במצב הכלכלי הטוב, הם אלה שנשארים שיתופיים. זאת אומרת, חוכמת ההמונים שהתחלתי איתה בהתחלה, אכן עובדת, כן? אכן הקיבוצים היחסית גדולים והיחסית מבוססים והיחסית גדולים, הם אלה שנשארים שיתופיים. בואו נראה מה המצב הכלכלי בשנת 2020 של הקיבוצים השיתופיים לעומת המתחדשים. פה יש, הייתה לי בעיה באיסוף הנתונים, אין לי נתונים של הקיבוצים המתחדשים בלבד, אז יש לי את הקיבוצים השיתופיים שעליהם אספתי אני את הנתונים, לעומת כל הקיבוצים כולל השיתופיים. אז תשימו לב, מצב חלש, פה יש 4 דרגות כי זו החלוקה של התנועה, הם עכשיו כבר שמות יותר הגיונים. מצב חלש של 8% מהקיבוצים, אף קיבוץ שיתופי איננו במצב חלש. במצב מצוין יש 21 מהקיבוצים, מכלל הקיבוצים בארץ, אבל 44% מהקיבוצים אבל 44% מהקיבוצים השיתופיים הם במצב מצוין. זאת אומרת, שוב אנחנו רואים שהקיבוצים השיתופיים הם במצב או טוב או מצוין, ביחד במצב טוב ומצוין מגיעים כמעט 80%, לעומת שאר הקיבוצים שבאחוזים נמוכים יותר, והקיבוצים מתחדשים באחוזים נמוכים עוד יותר. זאת אומרת, עדיין נשמר המודל הזה שהקיבוצים השיתופיים הם הקיבוצים היותר גדולים בממוצע והיותר חזקים מבחינה כלכלית. כן, עד כאן הוכחנו לפחות תזה אחת עממית מקובלת
שהקיבוצים הקטנים יותר, החלשים יותר, האלה שמתאים יותר לעמד שינויים. ופה, כאמור, הכל על סמך נתונים קשים, בלי דעות, עמדות, אידיאולוגיה, תפיסות, מיקום בעלי, שגם לא יש חשיבות, אבל לא עשיתי בו כאן. לכן אני רוצה לעבור משהו בכל זאת, נושא של עמדות ודעות של חברים, שקף אחד להציג אותו, לראות את הקשר בין מה שקורה בקיבוץ לבין מה שחושבים החברים. ואני רוצה, אני פה מסתמך על סקר דאטה הקהל של מיכל ואליאת משנת 2004, כי ב-2003 הם לא שאלו את השאלות האלה, מה חושבים החברים על תשלום שכר דיפרנציאלי? עכשיו, יש לנו קיבוצים מתחדשים שכבר משלמים, מתוכם, בתוך הקיבוצים השלטים, 86% חושבים שהם תומכים בתשלום שכר דיפרנציאלי, כן? זה אחוז התמיכה. עכשיו, פה נשאלת השאלה. אנחנו יודעים א', למה לא 100% הם כבר ממלא דיפרנציאליים? כי תמיד, גם בקיבוצים המתחדשים, יש כאלה שמתנגדים, עדיין מתנגדים לשינוי שהקיבוץ עבר. דבר שני, אנחנו יודעים גם שכדי לעבור להיות קיבוץ מתחדש, צריך 75% מהמצביעים, ובדרך כלל היה מאוד קשה להשיג את זה. אז בכל זאת, גם ל-86%, זאת אומרת, יותר כנראה מהאנשים שתמכו, מחקרים קודמים שאני לא מציג, אנחנו יודעים שיש נטייה של חברים אחרי המעבר לתמוך בשינוי, גם אם הם התנגדו לו קודם לכן. אז אפשר כמובן לגייס לפה את מרקס ולהגיד, ההוויה קובעת את התודעה, אבל אנחנו מדברים על שנת 2004, שרוב הקיבוצים האלה הם שנה, שנתיים, שלוש בשינוי, נראה לי שקשה להגיד שההוויה הזאת כבר השתרשה באמת כדי שינוי תודעה. סביר יותר להניח שיש פה אפקטים פסיכולוגיים של, בואו נאמר, של תיאוריית הצדקת המאמץ. זאת אומרת, כבר עשינו מאמץ, כבר עברנו, אנחנו כבר חיים כך דרך שאין בחזור, אני צריך למצוא לעצמי הצדקות ולכן אני תומך בזה. הקיבוצים המשולבים, שימו לב, הקיבוצים המשולבים 70% תומכים בתשלום דיפרנציאלי. בקיבוצים השיתופיים, החוקרות חיכו את זה לשני סוגים, שאני חושב שזה לחשיבות פחת התיאום שאני רוצה לטעון. יש קיבוצים, העמוד הזה, קיבוצים שיתופיים, שבהם יש תשלום עבור, אני רשמתי תורנויות, כדי שזה יהיה בו תשלום עבור מה שאנחנו קוראים שולי העבודה. משלמים עבור תורנויות, משלמים עבור עבודת שבת, משלמים עבור שעות עבור גיוסים שונים למיניהם, זאת אומרת, לא משלמים על העבודה שהחבר עושה, אבל עבודה שהיא מחוץ לעבודה הרגילה שלו, משלמים תשלום שווה לכל חבר שמתייצב. אתה עובד תורנות בחד האוכל בערב, אתה מקבל 20 שקל, אתה שומר בשער בשבת, אתה מקבל 20 שקל וכו'. בקיבוצים האלה, שהם שיתופיים מינוס, או שיתופיים, אבל עם קצת תשלום שכר, כלשהו בשוליים, 56% תומכים בשכר דיפרנציאלי, ובקיבוצים השיתופים לגמרי רק 36%. זאת אומרת שיש לנו פה בהחלט מעבר שככל שאתה בפועל מנהיג יותר תשלומים, ככה גם התמיכה בתשלומים האלה היא חזקות. אז יש פה אפשרות של תורת הצדקת המאמץ, והאפשרות גם של השארת הרגל בדלת, כן, אתה כבר פותח סדק, ואז כבר קל מאוד להתחיל להרחיב אותו. פה, בקיבוצים השיתופים, תשלום עבור תורנויות, כבר פתח את הסדק, קל מאוד להרחיב אותו ולעבור לכאן. השאלה הזאת היא שאלה של הפרטה טוטלית, כולל חינוך ובריאות, שאף קיבוץ בעצם לא ביצע, שאלה תיאורטית, ותראו גם פה בדיוק הדגם אותו דגם, שהקיבוצים המתחדשים תומכים בזה, והקיבוצים השיתופים פחות תומכים בזה, כחברים בקיבוצים השיתופים. זאת אומרת, יש פה איזושהי זיקה בין העמדות של החברים ובין ההתנהגות. לא ברור מי קובע את מי, האם העמדות את ההתנהגות, ההתנהגות את העמדות, אבל ברור שיש לנו פה איזושהי זיקה מסוימת. עכשיו אני עובר לנושא של ההתנהגות של הקיבוצים השיתופיים. אנחנו לקחנו הפרטות כפי שבהפרטות לא הפרטה של הקיבוץ, אלא בהפרטות כפי שהם מקובלים בז'רגון הקיבוצי הראשוני. זאת אומרת, תשלום... שלמה, לפי בקשתך, אני מודיעה לך 5 דקות לפני הסיום. אוקיי, 5 דקות. אז ייקח לי 10 דקות למלא את ה5 דקות האלה. זה... אל תבחן אותי. אוקיי, לא, בסדר. תראו, הפרטת זה תשלום עבור ארוחות, תשלום עבור חשמל, מדברים על הפרטת מהסוג הזה, ורכב פרטי. רכב פרטי זה לא הפרטה, אבל זה שינוי מוצהר במדיניות הקיבוץ, שאומר שלחבר מותר לעשות שימוש בכספים פרטיים לצרכיו.
אם אתם זוכרים, אני מניח שרוב החברי הקיבוץ זוכרים, שבשביל לקנות מזגן, היה חבר קיבוץ החלט שהוא קונה לכל החברים מזגן, בשביל טלוויזיה קונים לכל החברים טלוויזיה, ורכב כמובן שלא, כעת יש היתר לרכוש רכב פרטי. ניקח את 40 הקיבוצים השיתופיים, נעביר אותם לשנת 2003, מה היה מקובל שם? שימו לב, פחות מ-30%, 20-30% עבור תשלום עבור אורחות עבור חשמל, 17% התירו לחברים לרכוש רכב פרטי. מה קורה כיום? כיום זה סביב 60% מהקיבוצים השיתופיים, הפרקטיקות האלה נהוגות. זאת אומרת, רובם מאפשרים את הדבר הזה. אם אתם זוכרים את הנושא של הדלת ברגל, זה אמנם לא כסף, אבל נדמה לי שיש פה כבר איזשהו רמז מסוים. וכדי לחדד את הדברים, אני רוצה לעבור, וממש לקראת סיום, להשוואה בין קיבוצים שיתופים הדנים בשינוי לקיבוצים שיתופים שאינם דנים בשינוי. מתוך אותם 40 או 41 קיבוצים שיתופיים, 9 דנים באפשרות למעבר לקיבוץ מתחדש. כיום, הדיונים החלים למשל גם 5 שנים, היינו ביגור, 7-8 שנים, אבל דנים. לפעמים הדיונים מסתיימים בלא כלום, נדיר מאוד אבל קורה, במעגן מיכאל זה קרה לאחרונה, לפני שנה או שנתיים, אבל בדרך כלל הדיונים האלה מסתיימים במעבר, אבל לא תמיד. ובכן, מה אנחנו יודעים? בשבעה מהם יש הפרטת מזון, תשלום עבור חשמל ושירות לרכוש רכב פרטי. בשאר הקיבוצים השיתופיים שלא דנים בשינוי, שיעור ההפרטה יותר מ-50%. זאת אומרת, הם לא עושים את שלושתם, עושים אחד מתוכם, שניים מתוכם, ומצטבר ל-50%. עשינו לי, יש הבדל, קיבוצים שדנים הם כבר יותר עמוק בתוך ההפרטה. אין הבדל משמעותי, סטטיסטית, בין קיבוצים שיתופיים הדנים באפשרות לשינוי, לבין קיבוצים שאינם דנים בכך, במספר החברים. כי רוב הקיבוצים האלה הם כמו גדולים. יש הבדל קטן במצב הכלכלי. קטן, כי רוב הקיבוצים במצב הכלכלי טוב כפי שראינו, וכן ההבדלים הם לא מאוד גדולים. מתוך 16 קיבוצים הנמצאים בראש הדירוג, במצב הכי טוב, אין אף קיבוץ שדן בשינוי. מצד שני, בין 4 הקיבוצים נמצאים בתחתית הרשימה, פחות מבינוני, לא גרוע, הם גרועים שם, פחות מבינוני, אין אף קיבוץ שדן בשינויים. זאת אומרת, כל אלה שדנים בשינויים בין מצב בינוני למצב טוב פלוס. כל אותם 9. אז אני לא הייתי אומר שיש הבדל ממצב הכלכלי, אבל בכל זאת כדאי לציין את זה. כן, מהו הסיכום? המעבר לקיבוץ מתחדש היה קשור למצב הכלכלי של הקיבוץ למספר החברים. ככל שהקיבוץ קטן יותר ומצב הכלכלי פחות טוב, יש יותר נטייה למעבר לקיבוץ מתחדש. חברים בקיבוצים המבצעים הפרטות בצריכה או המקשרים תגמולים כספיים עבור עבודה, גם אם תגמולים אלה שוויוניים, נוטים יותר להסכים לשינוי המוביל לקיבוץ מתחדש. זה תהליך. קיבוץ שיתופים המאמצים התנהגויות ודפוסי פעולה דומים לאלה של הקיבוץ המתחדש. בהרצאה כאן הובאו דוגמאות של הפרטות, אבל גם במבנה ארגוני נוצר דמיון, שאני לא רוצה להיכנס אליו, רק שוב, גם עזרא דיבר על זה קצת, אז אני אביא כמה דימויים. אימות של מונחים חדשים הנלווים למבנה הזה של הקיבוץ המתחדש. מנהל קהילה במקום מזכיר, מנהל עסקים במקום רכז משק, מנהל כספים במקום גזבר, הנהלה במקום ועדה, מועצות מנהלים שמקימים במקום כל מיני דברים אחרים. זאת אומרת, יש הולך ונוצר דמיון בהתנהגות, גם במבנה הארגוני של הקיבוצים השונים. הדמיון הזה מקל על המעבר מקיבוץ שיתופי לקיבוץ מתחדש. עכשיו, כיוון שזה נשמע מאוד פסימי, לפחות למישהו כיום בקיבוץ מתחדש, שבעצם יש פה איזשהו מין תהליך שהוא הכרחי, שנעבור לקיבוץ מתחדש, אני רוצה לסיים באמירה ממקורותינו, הכל צפוי ברשות נתונה. שום דבר לא הכרחי. הכל קשרים סטטיסטיים ולא קשרים אמיתיים של קיבוץ ספציפי איך שהוא מתנהג. תודה רבה. עמדתי בזמנים. תודה רבה לשלומו וכמובן לכל המרצים. ההרצאה הזו רק שכנעה אותי עוד פעם מה שאנחנו נוהגים לומר, שקיבוץ זה טוב בשני מצבים. אתה דיברת על עניים ועשירים. או שאין כלום, אז אין בעיה איך לחלק את זה, או שמאוד עשירים, אז אין ויכוח איך לחלק את זה. הבעיה היא באמצע, כשהמשאבים הם מוגבלים וצריך לעשות סדרי עדיפויות. אז אנחנו עוברים לחלק המסכם של המושב הזה, אז קודם כל, כרגע רשום לי רק דני ברזילאי שביקש לשאול שאלה שעוד מעט אני אבוא אליו,
אחזור אליו, כולל שאלה אליך, כבר עכשיו אתה יכול לרשום שלמה, האם הנתונים שלך מתייחסים גם לקיבוץ, לקיבוץ הדתי? עכשיו, כפי שהבטחתי, קודם כל אני נותנת ככה בערך 3 דקות לאליאט לעשות את ההשלמה להרצאה של מיכל, אחר כך נעבור לדני ברזילאי, ואם מישהו רוצה לשאול עוד שאלה, אז תשלחו לי בבקשה בצ'אט ואני אראה את זה. בבקשה, אליאט. איפה אנחנו? אביבה, אני לא מעוניינת לדבר, אין לי מה להוסיף להרצאה של מיכל, היא הייתה מצוינת. היא ביקשה בשמך לתת לך רשות דיבור, ואני לא אוהבת, איך אומרים? מה שאני רק רוצה להגיד, שההרצאה הייתה טובה בגלל שהצלחנו להציג תמונה יותר שלמה מאשר בסקר, מאשר נתונים של הסקר האחרון, והצגנו את זה לאורך תקופה ארוכה מתחילת המאה ה-21, וזה נותן מבט גם השוואתי וגם מוסיף קצת בשר. כשהנתונים הם השוואתיים, זה הרבה יותר מעניין ורואים מגבות התפתחות. תודה רבה. אני עכשיו נותנת את זכות השאלה לדני ברזילאי, והשני בתור הוא דני זמיר. אם יש עוד מישהו, אז בבקשה תרשמו. דני ברזילאי? אביבה, דני אמר שהוא בצ'אט, הוא לא, השאלה שלו בצ'אט, אין לו מיקרופון. יש לו, אין. רגע, שומעים את דני? רגע, זה דני זמיר, שנייה אחת. בסדר, שומעת. אני קראתי את השאלה של דני מתייחסת אליי, השאלה מתי לענות אליה, של דני ברזילאי, כן. לא, דני ברזילאי שאל את השאלה הזו לגבי הקיבוץ הדתי, זאת שאלה קצרה, אז אתה יכול לענות עליה מיד, ותוך כדי זה אני אחפש את השאלה הארוכה יותר שלו. בבקשה, שלמה, בשתי מילים. לגבי הקשר הסיבתי, הם שיתופים יותר עשירים, או בגלל שהם שיתופים בגלל שהם עשירים, או הם עשירים בגלל שהם שיתופים, קשה לענות תשובה חד משמעית, לפחות לא לפי נתונים שיש שלי, ויש דוגמאות שונות. יש דוגמה של משמר העמק, שכנראה בגלל שהם שיתופים אז הם עשירים, זאת הדעה רווחת לפי זה, אבל אפשר גם להביא דוגמאות אחרות, שקיבוצים אחרים, שהם היו מראש עשירים, זה קיבוץ שהיה אני והפך אותו, שהם היו מראש עשירים ונשארו שיתופים, אנחנו לא יודעים אם הם היו הופכים להיות שיתוף, מתחדשים, האם היו יורדים מרווחיותם, שמיר לפחות, שוב, כדוגמה אחת, אני לא יכול לעשות מזה הכללה, קיבוץ שהיה עשיר, עבר שינוי ונשאר עשיר. אז קשה מאוד לענות על הקשר הסיבתי, לפחות לא בנתונים שיש לנו כרגע, צריך לחשוב על מערך מחקרי הרבה יותר מורכב, או חקרי מקרה, הרבה חקרי מקרה. כן, אז אני מעבירה את רשות השאלה לדני זמיר, שהוא במקרה מקיבוץ גם שיתופי וגם עשיר. והוא מאוד אוהב את הקיבוץ שלו. גם את הנוף, נכון? לא רק את הנוף, את הקיבוץ, את הקיבוץ שלו, הוא מאוד אוהב. ויש לו כמה סיבות טובות, אבל זה לא שייך. אני רוצה להעיר הערות ולא שאלות, אבל אני אשתדל מאוד לקצר. אחת, ביחס להצגה של מיכל, אני רוצה לציין שלדעתי, זה לא נבדק אולי, אבל מאוד סביר, שמאז 2008-2010, המשבר הכלכלי, אחת הסיבות לחזרה לקיבוצים או הצטרפות לקיבוצים היא הגברה דרמטית של אי הביטחון הכלכלי מחוץ לקיבוץ. עקבתי את זה. וסביר, מה? יכול להיות, אז אם כן לא קלטתי את זה, זאת אומרת, לדעתי זה אחד הגורמים החשובים לחזרה לקיבוצים. ביחס לקטע של דורון ועזרה, אני רוצה להעיר שתי הערות, שנוגעות כאילו לרקע הכללי, והקשר שלהם לרקע הקיבוצי הוא מאוד ברור. אחד, זה האזכור של דוקטרינת ההלם של נעמי קליין. דוקטרינת ההלם של נעמי קליין אמרה בעצם דבר פשוט. ישנם משברים כלכליים, לפעמים אפילו יזומים, אבל אפילו אם לא יזומים, שמנוצלים לשינוי דרמטי של המבנה של החברה והמשק.
והתהליכים של הפרטה ותגבור דרמטי של הסקטור הפיננסי, הם יזומים ומנצלים את המשבר הכלכלי. זה מה שקרה בדיוק במדינת ישראל, כולל גורמים אמריקאים שהם לא היו בוגדים חס וחלילה, הם היו מומחים כלכליים מאסכולה מאוד מסוימת, והם היו מייעצים ישירים בניסוח התוכנית הייצוב הכלכלית המפורסמת. ואני אזכיר משפט מאוד מעניין שדני רוזוליו כותב בספר שלו על השיטה והמשבר, והוא אומר שם משפט מאוד מרחיק לכם. הוא אומר, יש דמיון רב בין הסדר הקיבוצים לבין ההסדרים שקרן המטבע כפתה על מדינות מתפתחות. אז זה הערה אחת. הערה שנייה שדווקא מסתמכת על ספר שהוא של חוקר מאוד ידוע של הניאו-ליברליזם, דייוויד הרווי, ושתורגם גם לעברית, ודייוויד הרווי מתאר מקרה שכשקראתי אותו ממש שפשפתי את העיניים בתדהמה, כי זה היה נראה כאילו כתבו את זה על הקיבוץ. לא, עיריית ניו יורק בשנות ה-80 נכנסת למשבר חוב די גדול, הבנקים מנצלים את המשבר הזה כדי לכפות על עיריית ניו יורק להפריט את רוב שירותי הרווחה המאוד מפותחים שהיו בה. זאת אומרת, בגדול, זאת הדגמה במובן מסוים למה שגם דני אמר. במידה רבה, המשבר הכלכלי של הקיבוצים ושל מדינת ישראל, הם מתרחשים באותה תקופה ממש. ההפרש הוא הפרש קטן מאוד בין תוכנית הייצוב לבין המשבר הכלכלי, ובשני המקרים אנחנו רואים בדיוק את אותה תופעה. זאת אומרת, גורמים שיודעים לא רק לנצל את המשבר, אלא מה שחשוב אולי יותר לפרש את המשבר. להגיד, המשבר הזה הוא תוצאה של מדינת הרווחה. הוא תוצאה של המדיניות הבזבזנית, של הרבה מיסים ושירותים. ולכן, אם אתם רוצים לצאת, תשנו את זה. אז זהו, תודה. דני, תודה רבה, ואני תמיד מודה לך ומתפעלת מזה שאתה מרחיב את אופקינו באמצעות ראייה קצת יותר גלובלית או אוניברסלית, ששם את הדברים בקונטקסט יותר רחב. אז באמת תודה רבה, ואת הדקות הבאות... את הדקות הבאות אני מבקשת להחזיר את הכדור אל הדוברים. קודם כל, יש לי חוב, אני חושבת, כלפי עזרה, במידה מסוימת אולי דורון, אבל עזרה, אם אתה רוצה להשלים איזשהו עניין שאו פיתחת דיו בהרצאה או בתשובה לשאלות שעלו, אז המיקרופון שלך לשלוש דקות. מה עם המארח? ההוסט מעביר את הרשות הדיבור לעזרה. מה היה? תפתחו את הטוב, הנה, פתחתי לכם. זה עוד דובר, עוד... עזרה, יש לך הזדמנות להשלים את הרעיון שלא הסלמת. ראיתי שדני ברזילאי שאל אם היו קיבוצים, היו קיבוצים תורמים בהסדר, חצרים, ברעם, יוטבטה, היו קיבוצים שלא נפגעו מההסדר. ודבר שני חשוב, הייתה אז, שלא ציינתי, לא הספקתי לציין, הייתה אז חלוקה של הקיבוצים. היו הקבוצה של הקיבוצים שהם בסדר, היו 36 קיבוצים שהם בסיכון, ו-19 קיבוצים שנחשבו לפושטי רגל. ואסור היה לפרסם את הרשימה הזאת. עכשיו, מה שמעניין, שבתוך שלושת הקיבוצים של קבוצת ה-19, שאסור היו לפרסם, היה משמר העמק, צסה וישראל. שלושה קיבוצים שהם היום בצמרת, וגם שיתופיים. מה שאומר בעצם, שאם יש גרעין הנהגה שיתופי בתוך הקיבוץ, אז אפשר היה לצאת מהמשבר גם אחרת. עוד חכמה. ושמה... ובשלושת הקיבוצים האלה היה, ואפשר לסמן את האנשים שהובילו את העניין הזה. אני רציתי, אביבה, אני רציתי רק לענות למשהו לאורי, אני מבין שהוא... שתי דקות. בשתי דקות, כן. לגבי יהודה הראל אני רוצה להגיד, זה נכון שגם שיהודה הראל, גם בדברים שהוא דיבר עליהם משנת 86 וגם בספר הקיבוץ החדש, הוא נגד שכר דיפרנציאלי. אבל כל הספר שלו, אתה רואה שם, ואני פשוט קראתי את הספר והוצאתי דברים, תמיכה עזה מאוד במדיניות הנאו-ליברלית, זה דבר אחד.
ועד כדי דברים שהוא אומר שהקיבוץ הוא חברה טוטליטרית יותר מרוסיה וכולו וכולו, רק אנחנו עושים את זה מכיוון שאנחנו, איך אומרים, אנחנו עושים את זה בצורה וולונטרית. דרך אגב, בספר שלו, הפרטה, אומנם זה הרבה יותר מאוחר, הוא כתב שאנחנו יותר טוטליטריים אני נדמתי מהתנועה הנאצית, משהו כזה שמה. דברים שאני נדמתי, אני יכול להביא לכם ציטוטים מהדברים... דורון, אני לא חושבת שאנחנו צריכים להרחיב... לא, זה דבר... דורון, תקשיבי רגע. לגבי יהודה הראל, אני חושבת שאומנם אורי עזר, הוא בהחלט זכה לחשיפה של רעיונותיו ושל תורתו, ככה שהוא לא מקופח. יש לי עוד מילה אחת ודי. כן. שמניתי שלושה אנשים, אז לא הספקתי למנות את האדם השלישי, אז זה היה יהודה הראל, אי בירון, וכמובן אריק רייכמן, שאלף הוא אמר בעניין האפסנאות, שהוא לא יחזיר את כל הקיבוצים, בית, אין זיוון יכול לעשות מה שהוא רוצה, וגימל, זה ברעיון יותר מאוחר, שכבר, אז גמר את מזכירות התנועה ונכנס למנכלות תנובה, הוא אומר לי, עזרא, אני לא מאמין בסיפור הזה. זאת אומרת, זה שגמר את מזכירות. זהו. תודה רבה לכם. תראו, יש לי פה בצ'אט בקשה מהנציב העליון, אז אני נותנת לאלון גן רשות לשאול שאלה. כן, אני, אם יש עוד זמן, אביב, אני רואה שיש לנו עוד כמה דקות, אז זה בסדר, נכון? כן, אני חשבתי שאולי מיכל תרצה עוד להשלים משהו, אבל תשאל. אני רוצה לשאול את דורון ואת עזרא, ואחר כך את מיכל ואת שלמה, שאלה, את דורון ואת עזרא, שאלה שמלווה אותנו בכל הפורום הזה, היות ואני מכיר אתכם ואת עמדתכם, עד כמה התפיסה הערכית שלכם שתומכת, מתנגדה לתהליכים האלה, הצלחתם לנטרל אותה במחקר? זאת אומרת, עד כמה פה היה מחקר, שמי שמכיר את עזרא ודורון, האם הצלחתם לנטרל את מידת ההתנגדות מראש שלכם לתהליכים האלה? ואת מיכל ואליאת, שלמה וחנה, שעוסקים בתהליכים האלה, ודרך הרבה סקרים, אני רוצה לשאול, האם אתם ממש בתקופה האחרונה מזהים תהליכים של רצון לחזור ליותר שיתופיות? אני מזהה את זה כביכול מין שילוב של נוסטלגיה לקיבוץ הישן, אבל שמתבטא גם בפרקטיקות. למשל, להחזיר ארוחת ערב בבריכת שחייה בקיבוצים. אוקיי, אלון, בוא נקצר כדי שיהיה זמן גם לחברים לענות. רגע, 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 אנחנו הולכים ככה, זה יהיה מיכל, אחר כך שלמה, ואתם אלה שהתחלתם, ואתם גם שתסיימו. אז מיכל, אם את רוצה להשלים או להשיב לאלון, זאת ההזדמנות, בבקשה. לא, בטוח. לא, אני לא רוצה להשלים שום דבר. אני חושבת שלשלמה יש קצת נתונים על מה קורה בקיבוצים היום מבחינת המקומות שהם פתוחים, שהקיבוצים החזירו וכן הלאה. אולי יש לו, אני לא בטוחה. לי אין על זה נתונים. אני רק שומעת, אבל מה ששומעים מבן אדם אחד או שניים, גם אתם שומעים, אז זה לא עוזר למחקרים. אוקיי, אז בבקשה, אנחנו עוברים לשלמה לתשובה קצרה, ואחר כך חוזרים עזרא ודורון. בבקשה, שלמה. אני אעשה מה שאלון שאל, אני רוצה להתייחס לעוד נקודה שראובן פסח שאל, והיא נדמה לי חשובה. החזרה שאתה מראות, אין לי נתונים בינתיים, לא אני אסוף, אבל החזרה שאתה מזהה, אלון, היא נכונה, אבל הפרשנות לדעתי שונה. החזרה היא לקהילתיות. היום הכיוון שבקיבוץ הוא ללכת לקהילתיות. ארוחות משותפות ובריכה וכו' זה קהילתיות, זה לא שיתוף וזה לא שוויון. זה שיתוף בחיי החברה. כל הקליטה החדשה כיום בקיבוצים, הבנים שחוזרים, יש איזה מחקר של היה שהציג בפנינו, בפורום היא לכיוון של קהילה. ונדמה לי שזה הכיוון. ראובן פסח שאל, אומר שבמחקרים הקואופרטיביים שיתוף ברווחים עולה שברובם הם יעילים ועשירים יותר. לכן אנחנו יודעים גם בקיבוצים שקיבוצים שיתופיים כמו קואופרטיביים הם גם עשירים יותר והם גם, לא יודע אם יעילים יותר, אבל החברים בהם מרגישים טוב יותר. בכל השאלות שמיכל ואליאת שואלות בשנים האחרונות, בכל השאלות שיש עלייה, הקיבוצים השיתופיים, החברים שם מרוצים יותר מהחברים בקיבוצים. הם מתחדשים, למרות שגם שם הם מרוצים. ואז השאלה, מה קורה כאן, היא כבר שאלה ששייכת לתחום של הסוציולוגיה ולא של הכלכלה.
רצון, בואו נגיד את זה ככה בקיצור, בלי לפרט, הרצון לחופש, הרצון לאי-תלות, הרצון לעצמאות, הוא כל כך חזק אצל חברי הקיבוץ, שהם מוכנים לוותר על יתרונות כלכליים מסוימים וגם אחרים, ובלבד שהקיבוץ לא יכפה עליהם את אורח החיים, ולכן הם עוברים להיות שיתוף, מתחדשים לא בגלל היתרונות הכלכליים, אלא בגלל היתרונות החברתיים שהם חושבים שהם ירוויחו מזה. תודה רבה, שלמה. אני כמעט משתכנעת להצטרף לקיבוץ שיתופי. אני מצטערת שאני לא יכולה לתת לכל אחד להמשיך... אני מעבירה את המיקרופון למילה האחרונה, אחרונים חמימים, עזרא ודורון, את השלוש דקות שעומדות לרשותכם, תחליטו ביניכם איך לחלק. בבקשה. א', אני אמרתי שאני עיתונאי, אני לא חוקר, אז אני לא מנטרל דברים, אבל אני בא מקיבוץ שהלך עם ההפרטה שלו עד הקצה, ואני ממשיך את מה שאמר שלמה, אולי 3-4 חברים עובדים היום בקיבוץ, למרות שיש עמדות ניהול שאפשר היה לקחת אותם, בנים לא עובדים בקיבוץ, חברים לא עובדים בקיבוץ, והחקלאות שלנו, אולי שני חברים, את כל החקלאות הענפה שלנו. זאת אומרת, כאילו, גם אם אני נורא רוצה להיות אחר, החיים טובים, זה אני יכול להגיד לך. לקיבוץ שלנו קוראים קיבוץ כפר ראש הנקרא, בתור כפר זה נחמד, אני יכול להגיד לך. אלון, לשאלה שלך אני אגיד לך, לכל אחד, לכל חוקר יש עמדה והוא מתמודד איתה, כן, עם העמדה הערכית שלו. אם אתה תקרא את המאמר שלנו, אתה תראה שהוא מסתמך על מקורות, כן, והוא מנסה לנווט בין המקורות. באופן טבעי, יכול להיות שלקחנו מקורות שיותר מתאימים לדברים שלנו, אבל איך שאני רואה ומה שקרה, בכלל בתנועה הקיבוצית זה ההשפעה חזקה מאוד של הנאו-ליברליזם, בגדול, גם אם לא היה משבר הקיבוצים והנאו-ליברליזם היה מתפתח, אז זה היה הכיוון, כי הקיבוץ מושפע מהנאו-ליברליזם. אוקיי, דורון, אנחנו נצטרך לראות את זה בהצבעות, בנוסח ההצבעה הפוליטית של הקיבוצים, אם תבזור את גמורה עכשיו, אין שום מפלגת מרכז, מרכזת. תשמעו, זה התפקיד האכזרי של שופט הזמן, אבל אני חושבת שזה טוב מאוד לסיים מושב בתחושה שלא מיצינו ושיש עוד במה להמשיך, ואני רוצה להודות לכל ששת מכיני ההרצאות, שלא כולם היו איתנו, אבל לכל ששת המשתתפים, לשואלים, למתדיינים, ואנחנו נצא להפסקה, תכף אלון יגיד לנו מתי אנחנו מתייצבים מחדש, אז תודה רבה והמשך כנס מוצלח.